עמוד הוא. יש בעיה? דוב אוהב ביצים קשות? מה? בכל מקרה, לא הייתי אומר שזו בעיה, נהפוך הוא, זה קסום ומקסים. אתה דלוק עליה. על מי? סבתי זיכרונה לברכה, על אנה. ממש לא. בטירוף. שטויות. אם אתה לא יכול לשמוע אמת, אל תלחש לדוב באוזן. רגע, בגלל זה שרפת לאחותה את המעבדה? וואו. היא שברה לך את הלב, אנה. צמרמורת. זה לא הייתי אני. לא להתבייש. מי מאיתנו לא עבר על החוק בשם האהבה? אני מתוקה. זה כי עוד לא אהבת מספיק, מוז'יג. ראו אותך מעולף מחוץ למעבדה ליד אלכס. אחרי שהצלתי אותה מהאש, איבדתי את הקרה בעצמי. חבל שקיקלת את הסיפור, היה הרבה יותר יפה קודם. אחלה, סליחה, אני מתנצל מקרב לבי, חוץ מזה שיש לה מישהו. סבבה? זה כבר לא רלוונטי. דוב לא יוצא למלחמה, דוב מפסיד. אחלה, תכתוב על זה פוסט. מה אומר מוז'יק? אם לא במוח, אז בכוח. לגמרי. ואגב, דימיטרי. אה? אני לא מוז'יק. אני מוז'יקה. אנסולינסקי, אנסולינסקי. הערב בתשע בדג על הגג יש לך דייט, והמבין יבין. לא הבנתי מי יבין מה. אין לי מושג. עוד יהיה לך. מה? איך הוא שמע? איפה הוא? בקיצור של נשמה, היום ב8 דג על הגג, קומת קרקע בפסאז', אין מצב והברזה. למה קורזים על הדייטים שלך, אלה? מה זה? מה נראה לכם שרוצים במשרד שלי? תן מה, תן מה, זה לא מה שזה נראה. תצילו, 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 יום טוב. שיח! וואו, דימה, מה הולך, אחי? מה יהיה איתך, נבו? איך תנצח מישהו במכות אם נבלת בלי שנגעתי בך אפילו? למה שאני אלך מכות? מה אם מישהו יגנוב לך את האופניים? או יקלל את אמא שלך, או חס וחלילה, יגע לך בפופקורן למרות שאמרת לו בפירוש שאתה שומר את זה לצהריים? מה, אחי? החלטת מה תגיד לערב? לא, כי אני לא מתכן להגיע. מה? אחרי שתלמקים את שלך את יקי לישון עם הדובים, אתה הולך להבריז? מה זה בחליל נלחם? אני חייל במסדר האהבה. נשבעתי להגן עליה עד הטיפת דם האחרונה. ממש. אתה עושה בעיות במקהלה בגלל זה. שחרר אותי, דימה. אני ואני מסדרים טוב מאוד לבד. אך, תן למטומטם להתפלל לאלוהים. הוא כבר ישבור את האף.